אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לראפט, והיום אנחנו נתחיל לבנות את הבית שלנו. ונכון שאמרתי לכם בפרק שעבר או לפני כמה פרקים שאני רוצה לבנות קודם כל חדר תיבות ולשים שם תיבות, אבל שמתי לב שאני גם ככה לא יכול לבנות שום תיבה, אנחנו צריכים למצוא הינג' בשביל זה. אז במקום זה החלטתי להתחיל לבנות את הבית שלנו. בית יחסית לא יהיה גדול, אבל הוא יהיה ממש ממש מגניב. קודם כל תראו מה השגתי ככה מחוץ למצלמה, שככה נוכל לבנות כבר עכשיו. אז קודם כל השגתי פה 20-20-20 כאילו עלים, השגתי מלא פלסטיק, והשגתי גם מלא ווד בעצם, שאנחנו הולכים להשתמש בו עכשיו. עכשיו את הראש של השארק אנחנו נשים פה, את כל הדברים הלא נחוצים אנחנו נשים שם. ואני חייב להרוס את הקיר הזה, כי אני רוצה לבנות את זה, את כל הבית שלנו בעצם על סוג של משטח כזה, אני כבר אראה לכם עכשיו. בעצם כשנכנסים לכאן, יש את הרצפה שהיא רשום raised floor, שזה בעצם זה. ואני רוצה לבנות את הבית שלנו על זה. אנחנו בעצם יכולים לבנות foundation armor, הוא ממש נחמד. אנחנו יכולים לבנות wooden pillar, כל מיני סוגים כאלה ואחרים, אבל אנחנו נתחיל קודם כל עם ה-raised floor. עכשיו בגלל שאני לא יכול להרוס את הקיר הזה, אז אנחנו נתחיל לבנות את זה משהו כמו, נראה לי מכאן בערך. אנחנו נבנה ככה. עכשיו אנחנו נלך לבנות גם פונדיישן, אני רוצה להרחיב את זה קצת לצד הזה. אנחנו צריכים פלסטיק, למזלי יש לי פלסטיק. זה לא היה פה, זה היה כאן. ניקח גם קצת פלסטיק. יופי, נבנה את זה נגיד לכיוון פה. משהו כזה. עכשיו זה הולך להיות או שרקי. שרקי. מה זה? What the fuck? אתם ראיתם מה קרה עכשיו? שרקי תקף עם הזנב. אוקיי, זה... זה מפחיד, זה לא קרה עד עכשיו. או, תסתכלו כמה יש לנו פה תיבות. רגע, אני חייב לקחת אותם חברים. יופי, ניקח את זה, וניקח את זה גם לכאן. או, נתן לנו מלא פלסטיק, וואו. טוב, אז ככה, זה הולך להיות... אנחנו נתחיל עם חדר אחד חברים. כי אני לא חושב שיספיק לנו את כל העצים שאני צריך בשביל הכל. עכשיו, אני רוצה להגדיל את החדר אולי יותר לכיוון שם, בשביל זה אנחנו נצטרך לבנות עוד מהפאונדיישן שלנו. בעצם אני אלך לכיוון הזה, נבנה גם לכאן. עכשיו, אני לא יודע אם יספיק לי את כל המשאבים שאני רוצה, כי תכלס אני רואה שכבר אין לי ווד בכלל, שזה מטורף. עכשיו זה, מה שאני בונה עכשיו, זה הולך להיות חדר שינה. עכשיו הקטע הוא שאני לא יודע עד כמה, כאילו איזה גודל אני רוצה שזה יהיה. או, רגע, רגע, חבית, חבית, חבית. יופי, תודה רבה. אתם יודעים מה? בואו נתחיל לבנות את הקירות עצמם. ונראה איך אנחנו מתקדמים. אני רוצה לבנות כאן קיר וכאן. עכשיו, פה אני אעשה... לא, פה אני אעשה קיר, ופה אני אעשה נגיד חלון אולי. בואו נראה רגע מה יש לנו בכלל. יש לנו את ה-wooden window ויש את ה... אוקיי, בואו נעשה את ה-wooden window, wooden window אני מתכוון. נעשה את זה ככה. עכשיו אני יכול לבנות... לא, זה יהיה יחסית מכוער. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבנה עכשיו קיר. נעשה קיר כאן. עכשיו אני חושב, איך אני אתקדם הלאה? אני חושב שאני אבנה פה עוד קיר אחד, ואז אני אבנה חלון, עוד קיר, ואז פינה. ואז בעצם זה יהיה הגודל שלנו. אוקיי, סבבה לגמרי, בואו נלך כאן, נבנה אז אחד כאן. זה יהיה בשביל הקיר. נבנה עוד אחד בשביל חלון. בואו נראה איפה זה נמצא. אז אמרנו שאני רוצה עוד קיר אחד, זה יהיה כאן. זה יחסית חדר גדול יהיה. כפי שאני רואה גם, לא רק שזה חדר גדול, זה גם יהיה בית גדול.
תכלס, אנחנו, זה, אנחנו לא צריכים את זה. מבחינת הגודל. אין לנו מה לשים, אבל אמרתי כזה בשביל היופי שיהיה, למה לא? שיהיה משהו מגניב, אני תמיד אוהב ליצור כל מיני דברים מגניבים כאלה. טוב, אז פה בעצם אנחנו צריכים לבנות עוד משטח אחד. בשביל זה אנחנו צריכים רצפה. הנה, זה המשטח, אנחנו נבנה אותו כאן. וכאן. עכשיו אני אעשה את ה-raised floor, אני אעשה ככה וככה, וכבר אין לנו יותר עץ, אבל כעיקרון מה שאני מתכוון, אני הולך לבנות פה בעצם עוד קיר שימשיך ככה. והגודל של הבית, אני לא יודע. ננסה לחשוב איך אני רוצה לעשות אותו, נראה לי זה יותר מדי גדול, אתם יודעים? רגע, בואו ניקח את הדברים האלה, כל עוד זה כאן. אני חושב שאולי אנחנו נעשה את החדר. לא, אתם יודעים מה שיהיה ככה. אני אעשה אותו לפחות עוד שתי משטחים לכאן, לכיוון הזה כאילו. ואז זה בעצם יהיה חדר אחד גדול. עכשיו בשביל חדר שינה זה ממש אוברקיל, להגיד לכם את האמת. צריך רגע לראות אם אני יכול לבנות אקס. אני צריך... יש לי רופ, אני צריך בולט. לא יודע מה אני צריך בשביל זה, אבל שמתי לב שאני צריך לשתות ולאכול. כמעט שכחתי לגמרי, אז בואו נעשה רגע איזה צ'יק צ'ק. נשים עוד שרק מיט בתוך ה... או. יש לי כבר פרנויה מהדברים האלה. טוב חברים, בואו נלך לישון. רגע, לפני שאני הולך לישון, כי אני לא רוצה לקום ולמות ישר, אני רוצה רגע לשתות מים, למלא, לשים את זה שם, ושרקי עוד פעם תוקף. תמות. נעשה רגע את הריפר, נתקן את זה. אני הולך רגע לישון חברים, כי אני לא אוהב לשחק בחושך, גם אי אפשר לראות שום דבר. טוב, אז... זה ככה, אתם יודעים? רגע. אני רוצה רגע לראות מה אני צריך בשביל לבנות את הבולט הזה. בואו ניכנס ל-research table. אם אני אשים nails, אנחנו בעצם עשינו research. אם אני אשים את זה, עשינו research. אם נשים אבן, עשינו research. עשינו research להכל, אני חושב, לכל מה שיש לנו. אני יכול לעשות פלסטיק ואני יכול לעשות טייבל. אני יכול לעשות stone arrow. אני יכול לשים את הדחליל הזה, ואני יכול לשים קלוק. אוקיי, כרגע זה לא מעניין אותי, בואו נראה מה אני יכול לעשות עם פוטטו, שום דבר. עם הסלק, גם כלום. אם אני שם רופ, גם אין שום דבר. מעניין איך אני משיג את הבולט הזה. אגיד לכם את האמת, אני לא יודע. נייל. נייל אנחנו משיגים מסקראפ. יש לנו גם wet brick, וכרגע אני לא צריך את זה. מה זה הדבר הזה? wooden spear, למה זה על הרצפה אני לא יודע, אבל בואו ניקח רגע את החבית הזאת. יופי, מעולה. תכלס, מה שרציתי לעשות, רציתי אולי לבנות את האקס. ו-it's like a thick screw. אבל הקטע שאני לא יודע איך לבנות את הבולטס האלה. אז אנחנו נעזוב את זה כרגע. מה שרציתי אבל זה לבנות אקס ואולי להרוס את החדר, לעשות אותו יותר קטן. למרות שבתכלס זה... אני חושב שזה לא כל כך משנה. טוב, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להשיג עוד מלא ווד בעצם. שאז נוכל להשלים את החדר הזה. תכלס הייתי יכול לעשות אותו למשל, נגיד להרוס את הקיר הזה, להרוס את הקיר הזה, ונגיד לסגור אותו משהו כמו, נגיד לסגור אותו כאן, אני חושב שזה דווקא נחמד.
שכחתי לשתות מים, חברים. הבחורצ'יק צמא רצח. נשים גם את הבשר על האש. עכשיו מעניין איך אני עושה כאילו, אם אני רוצה להרוס משהו, איך אני הורס אותו? אני כמעט בטוח שאני אמור להרוס אותו עם אקס. כמעט בטוח ב-100%. בואו ניקח את החבית. יופי, מעולה, ניקח גם את זה. הקטע שההוק שלי עומד להרס עוד מעט, אבל שמתי לב שאנחנו יכולים גם לבנות הוק יותר משופר, קוראים לזה סקראפ הוק, אבל, טוב, תביא את זה לפה, אבל בשביל זה אנחנו צריכים לבנות, אנחנו צריכים להשיג את הבולטס האלה, שאני לא יודע מאיפה משיגים אותם, אני חושב שאנחנו צריכים להשיג אותם אולי, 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 מהחביות האלה, אבל שוב, אני לא ממש יודע, חברים. מעניין מה עוד אפשר להשיג בתוך הדבר הזה. אתם יודעים מה, אם אני כבר יכול לעשות לזה learn, אז נעשה learn. אז זהו, אז אתם רואים בשביל הסטוריג' אני צריך את ההינג'. אני יכול גם לבנות את הסמלטר, שדווקא יהיה נחמד. כל הדברים האחרים לא כרגע נחוץ לי. זה דווקא נחמד. האמפטי בוטל, אנחנו נוכל למלא שם מלא מים. בשביל זה אנחנו צריכים ווינגו. אבל בשביל הווינגו, אנחנו צריכים לבנות את הסמלטר. ובתוך הסמלטר אנחנו צריכים לשים את הסיוויד. ובעצם לבשל את זה וככה להשיג את הווינגו הזה. תכלס אני צריך דרי בריק, סליחה חברים, צריך דרי בריק בשביל זה. ואיך אני משיג דרי בריק? אני חושב שיש לי את האופציה לבנות את זה. זה ה-wet brick, אני צריך sand. ואני צריך קליי. אז מה שאני חושב, חברים, אנחנו צריכים למצוא איזשהו יבשה ולהתחיל לחקור אותה, כי מתחת ליבשה הזאת יש לנו מלא דברים כמו הסיוויד. או, שרקי, שרקי, דגרה, דגרה. אני מאמין שעוד מעט שרקי צריך למות, ואז אנחנו נשיג בעצם את הבשר שלו. בואו נבנה עוד wooden spear. אני יכול לבנות גם את ה-stone arrow. אה לא, בעצם זה stone arrow, סליחה, זה לא spear. אבל אני חושב שגם נוכל לבנות מתישהו גם spear שהוא עשוי מ-stone או ממשהו אחר שהוא יהיה יותר חזק, כאילו. טוב, אז אתם יודעים מה? אני חושב שאולי מחוץ למצלמה אני אנסה ככה להבין איך אני רוצה לבנות את החדר הזה, כי החדר הזה יחסית גדול אם אני אמשיך אותו במתכונת שרציתי. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבנה את האקס. רגע, אנחנו יכולים לבנות את האקס. אנחנו יכולים לבנות את הסטון אקס. אז חכו חברים, בואו נשיג רגע ווד. אין לי פה ווד, אין לי כאן ווד, אנחנו גמרנו את כל הווד בתכלס. אז אני אלך רגע להשיג ווד, ואנחנו נמשיך משם. אוקיי חברים, השגתי את הפלנק שלנו, אז בואו נעשה קראפט לסטון אקס. אני אביא אותו רגע לפה, ובואו נראה רגע אם זה יצליח להרוס את זה. נחמד. אבל אני לא יודע אם זה נתן לנו משהו, להגיד לכם את האמת. זה כן נותן לנו שתי פלנקס. יופי חברים, אז אנחנו לא זורקים את כל המשאבים לפח, שזה מעולה. אז אנחנו נעשה דבר כזה. זה הפינה שלנו, זה החלון. עכשיו פה אני אעשה, גם חלון. בואו נבנה חלון. יופי, ככה. או שיט, אני צריך לאכול ולשתות חברים. למזלי יש לנו פה כבר בשר של כרישים.
יופי, אני אוכל אותו, נתן לנו מלא. הבעיה שאין לנו יותר בשר של קרישים בכלל. נשתה רגע מים. בחוץ שכשאני מרגיש טוב. מה שאני אעשה בינתיים, זמנית, אני אשים את הפוטטו, אני אתגן אותו. אני יודע שהוא לא נותן לנו הרבה אוכל כמו דגים וכאלה. אני אדוק דגים מחוץ למצלמה, אני פשוט רוצה לבנות את את החדר שלנו. טוב, אז אנחנו נעשה ככה. נבנה אותו פה. אני חושב שאני אבנה עוד אחד כאן, וזהו. ואז כאילו אני אסגור את זה ככה. לדעתי זה יהיה הכי טוב לעשות. עכשיו, תכלס אני יכול לסגור את זה כאן. אז יהיה חדר טיפה יותר הגיוני. אז בואו נהרוס את זה רגע צ'יק צ'ק. רגע, מה נגמר לנו? הווד. בסה. אז כשנשיג את הווד, אז אני אסגור את זה פשוט ככה. נעשה חדר יותר קטן. הבעיה שבמשחק הזה אין כל כך הרבה דברים לקשט את החדרים, אז לעשות חדרים גדולים זה יהיה ככה יחסית לא ריאלי, או יותר נכון, זה כן יהיה ריאלי, פשוט זה לא יהיה כל כך הגיוני לעשות, כי בסוף החדרים יהיו גם ככה ריקים. אני ארוס את זה רגע זמנית. אולי זה ייתן לנו קצת. כן, זה נתן לנו, אז נעשה ככה. אז בעצם זה יוצא לנו 1, 2, 3 על 1, 2, 3. זה בעצם יהיה לנו חדר של 3 על 3. אני חושב שזה יספיק לנו. וזה יהיה כאילו רק חדר אחד, אז אנחנו גם נמשיך להגדיל את הבית עוד ועוד. אני רואה שרקי בא לתקוף. שרקי בא לתקוף, אני ראיתי אותך ממזר. אני ראיתי אותך מרחוק עם החיוג שלך המפחיד. איך ידעתי שהוא יבוא לתקוף אותנו? אוקיי, יש לנו פה חבית. בואו נשיג אותה צ'יק צ'ק. יופי, תודה רבה. עכשיו, אני אבנה רגע את הפלסטיק חוק הזה. לפני שאני אגמור את כל המשאבים ואני אשאר בלי. עכשיו תראו, מחוץ למצלמה חברים, אני אתחיל להשיג חומרים. כמו שראיתם פה למשל, את הפום ליף והפלסטיק. אני אעשה משהו כמו שתי תיבות כאלה, ואני אשים מלא ווד. כי כפי שראיתם, כמה היה לי ווד? אני חושב שהיה לי 20, 40, 50, 60, 60 ומשהו ווד. ועדיין זה לא היה מספיק, שזה מראה עד כמה מלא ווד אנחנו צריכים. ונשבר לי ההוק, אז אני אשים את ההוק החדש. יופי, מעולה. יש לנו פה ברל לקחת. יופי, תודה רבה, יש לנו פה עוד ברל. עכשיו, אתם רואים חברים, יש למשל את האי הזה. אז בתוך האי, או יותר נכון מתחת לאי, יש את הסיוויד ויש את כל הקליי ואת כל הדברים האלה שאנחנו נשיג אותם בהמשך. למרות שאני, כאילו, אני רואה שאנחנו תכלס מתקרבים. אתם יודעים מה? בואו ננסה אולי? לא, אנחנו נעשה את זה בעצם בפרקים הבאים. אני רוצה קודם לבנות את הבית. או יותר נכון, לבנות לפחות חדר אחד. וככה מחוץ למצלמה אני אשיג עוד ועוד מצרכים. ואז אנחנו נמשיך את הבנייה בעצם. אני יכול לקחת את זה? יו, פספסתי את זה. בואו נעשה עוד הפעם. הנה עכשיו אני אמור... מה? לא תפסתי את זה? טוב, לא משנה. כנראה היה רחוק מדי, בואו נראה אם אני יכול לתפוס את זה. זה אני מאמין שאני יכול, כן, הנה יופי. יופי, לקחנו גם את זה. תכלס ממש רציתי לעגון פה ולהתחיל לחקור, אבל
אני לא כל כך מוכן, אני לא רוצה להסתכן ולמות. אז כשאני אהיה טיפה יותר מוכן, אנחנו נעשה את זה, חברים. אז אני חושב שאני אסיים פה את הפרק, חברים. בפרק הבא אנחנו נסיים את כל, את כל החדר, כולל הגג שלו. ונתחיל לבנות בעצם עוד חדר ועוד חדר. אז זהו, חברים, אני אסיים פה את הפרק. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא.